בואו נראה מה יש. אז קודם כל הכוכב. האם זה 100 כוכבים? או שצריך עוד לעבוד על זה? כן, צריך עוד לעבוד על 100 כוכבים. בואו נראה. טוב, אני אחזור לכם שאני אגיע ל100 כוכבים האלה. עוד לא הגעתי ל100 כוכבים, אני רק רוצה שתראו כמה קרוב אני לכפול 100 כוכבים. אוקיי חברים, אני עוד לא התחלתי את 100 כוכבים, אבל פתאום יוצא לי כוכב אגדי מהשתי כוכבים האחרונים. מייק המאמן. לא שתי כוכבים האחרונים. מהכוכבים האלה. רציתי שיהיה לי נדיר, אבל אין מה לעשות ככה זה. אז החלטתי שאני אעלה היום 2 סרטונים. בגלל זה הסרטון הזה ימוקד על זה שאני אעלה לכם. והסרטון ימוקד על זה שאני אשתק את 100 כוכבים. אז הסרטון הזה שאני אשתק אתכם. וגם הסרטון הבא שיעלה היום זה לפתוח את המחשבים. ורק רציתי להגיד ואנחנו גם בשש. נסיים את טמבר, נשחק שפצוף, נסיים את טמבר, ודאבל וחול. נתנו. פיטר, עוד בבל. יש רק, נו את בבל, אני גדול, עוד בסדר. עוד 2 ניצחונות, יהיה לי עוד 2 כוכבים. עוד 2 כוכבים האלה אני מקווה מאוד, אבל מקווה מאוד שאני אנצח. שאני אשיג 2 נדירים. גם תפנקו בלייק ובסאב כאילו וגם לקח לי הרבה מאוד זמן להגיע לא יודע למה יצא לי חרוז, אבל בסדר. סוף סוף סיימתי את המשימה עם קול. טוב, בואו נמשיך. התחלנו. יופי. עכשיו... Time to take out the rubbish. Time to take out the rubbish. First takedown. אף פעם לא הייתי במשחק.
Time to take out the rubbish. ניצחון מוחץ כן, אף פעם לא הייתי ככה. זה פעם ראשונה שלי, שאני הרגתי את חרוזה. אבל זה יותר מדי ככה. ולמי שלא ידע, נראה לי שכבר כולם ידע, אנחנו נפתע של האנשים. אז אם אתם רוצים את זה, זה מעלה לכם את החיים. טוב, 7 להם, 6 לנו, 8 להם, 7 לנו. הם מבינים, בוא נעוד גדול. אוקיי, זה שפשט. גיל הרג את הרגע. יאללה, עוד אחד, אני משיג את אני אחזור לכם שאני אשיג את השטררים האלה. כאילו לא בטח שטררים. אוקיי, אז אנחנו נתחיל יש מדהים. לא, למה לא קיבלתי גם בשני? נדיר. למה? בטיר 35 אני חייב את הנדיר הזה. אני חייב. תראו, איפה? תראו. רגע. תראו. כל כך בקצה. זהו. באמת עוד כוכב נדיר אחד וזהו. אז אני אחזור לכם שאני אקבל עוד נדיר. או זה פשוט אני אעשה ואני אעשה אתכם. ובאמת, אם אתם רוצים שאני אנצח שיראה לכם את הסרטון עוד היום של 100 כוכבים, ולא מחר או מחרתיים. אז בבקשה תחלקו בלייק ובשם. וגם, תקשיבו, היה לי רצף ניצחונות של 3 שכאילו, אני ספרתי כאילו, וזה היה 3 שעשיתי ניצחון מוחץ ראשון. אבל עכשיו כבר ניצח של הרצף ניצחון מוחץ בלתי אפשרי. נפט לעזיזים בריא לך. נפט לעזיזים בריא לך. בואו נחליף מוד לא זוכר אלא קרום אחרי הזוג עם אף. טוב, ואני אחזור לכם פשוט שאני אעסיק עוד אחד מדרך. טוב, אז אמנם לא הגענו לככה, אבל תכף אנחנו מגיעים אבל רציתי להגיד לכם נכון שאני כתבתי כתבים, אז חלק מהם נדבר לכם בעיקר שאני לא מצלם בסלייטינג אני אפתח עוד פעם אוקיי, דוד, אני אחזור לכם שאני אשיג את הכוכב. טוב, הנה הכוכב שלנו. כוכב האחרון, השחקן שלנו. אוקיי, 100 כוכבים. 100 כוכבים. יש לי 100 כוכבים, נכון? אם לא, סתם בזבזתי את כל הזמן שיש לי. אם לא... מה, איך כאילו... מה
אני לא מבין, כאילו, אני לא מבין איך, כאילו, אין לי, טוב, אין מה לעשות, זה הכל היום, ויאללה ביי.